עם הסבר. מתי הסבר? עכשיו? כן. טוב, ברגע שאנחנו מרימים את הרכב, שימו לב, הידיים, שתי ידיים בקצה המוט, עמידה יציבה, גוף רחוק מהמוט, ושומעים את הקליק ואת הפלאג. מרימים לגובה שאנחנו צריכים לבצע את הפעולה. אנחנו לא עוזבים את המוט לרגע, אנחנו מובילים אותו לאורך כל הדרך. הראש במרחק רחוק מהמוט, ואנחנו יכולים לבצע את הפעולה שאנחנו רוצים. ברגע שאנחנו משחררים, אנחנו מורידים את הידית לכיוון הורדה, נותנים מכה ביד, ומובילים את המוט, קליק וקלק. ברגע שאנחנו, הירידה זה המצב המסוכן ביותר. ברגע שאנחנו נשחרר את המוט, המוט יכול להפליק כמו רובה שמשתולל, ואתם יכולים לראות את ההדגמה הזאת. יופי. יפה מאוד.